היה בעיירה זרוביץ' שברוסיה, עיירה כמו של פעם, עיירה אמיתית עם חלבן, עם שואב מים, עם סנדלר. איי כל בוקר היה קם ינקלה החלבן, חולב את הפרות ואת העיזים, ממלא את הקדים, קדים מזכוכית עם צנצנות, שם אותם על העגלה שקשורה לשתי סוסים, והולך למכור את זה בעיירה. יש גם את מוישלה שואב המים המדופלם, הוא היה גיבור, יכל לסחוב 4 קדים על הכתפיים הרחבות שלו, והוא היה צועד מהנהר עד לבקתות של העיירה. מוישלה היה לו גם חוש הומור, הוא אהב גם לספר בדיחות, בכל בית איזה בדיחה קטנה, מעביר את הנייס, ידע כל דבר עוד לפני שזה קרה. וכך כולם היו מרוצים, היו שמחים לחזור על הבדיחות הקרש שלו, כמו הקרשים שהוא סחב על הכתפיים. אבל רבו ישראל, חוץ ממנו היה מישהו אחר שחטב עצים. זו שלה היה הולך ליער לחטוב עצים, כי היה שם קר. הוא היה סוחב את העצים הכבדים כדי שיוכלו היהודים הצדיקים להסיק את התנורים, שיהיה חם בבית. והוא היה גם אומר משניות בעל פה כל הדרך ותהילים. ובעיירה הזו היה ילד קטן ונחמד שקראו לו זמבלה. אוי, זמבלה היה ילד קטן שלומד גמרא, הבין כל סברה, ביראת שמיים טהורה. אוי, ממש נורא. וזמבלה הנחמד עם הקסקט של פעם, גדל אצל אבא ואמא, יראי שמיים, ולהם היה ליד הבית מאפייה קטנה, שם היו מוכרים לחם טרי כל יום מתוך אהבה וחום, וגם לחם של אתמול ושל שלשום, גם קצת בייגלח, קצת עוגות, ובחנוכה סופגניות. וזמבלה גדל בבית טוב. ההורים עמלו קשה כל כך לגדל את הילד שילך בדרך התורה. אבא של זמבלה היה חוזר אחרי יום מפרך. הוא לא נהיה עשיר, היו לו כמה גרושים בכיס, אבל הוא אף פעם לא התלונן. העיקר שהילדים שלי יגדלו בדרך התורה, שיגדלו בדרך של אהבה סיסרובי, אהבה סתו ירו, אהבה זשם יזבורה, אהבה ישרור, אהבס נתו ירו, אהבס השם יזבורך. אבל בעיירה השליבה הזאת היה משהו שנורא הציק לכל יהודי העיירה, מישהו שגרם לכולם להיות עצובים מאוד. קראו לו סטבצ'קי הרשע, מומר שעשה הרבה צרות ליהודים. סטבצ'קי עם הכובע הגדול והזקן שפיץ היה מקושר לצבא הרוסי, והוא היה אחראי על כל האזור מטעם הצבא. ומי שלא יודע, בימים ההם נורא ואיום.
הייתה גזירה נוראה. גזירת הקנטוניסטים הנוראה הייתה באותה שעה. הצבא הרוסי ציווה לחטוף את כל הילדים היהודים שהיו בגיל 5, 6 ו7 לצבא האכזרי ביותר בעולם. וסטפצ'קי היה אחראי על חטיפת הילדים לצבא של הקנטוניסטים בעיירה זרוביץ' ובכל האזור כולו. כולם רעדו ממנו. סטפצ'קי היה מסתובב במשך כל הזמן ברשעות כזאת בין בתי העיירה, עם עיניים רושפות ושורפות, ומרמז ליהודים שעוד מעט, עוד כמה שבועות, מגיעים החיילים של הצאר הרוסי לתפוס את הילדים. ולמה הוא רצה לרמז שתכף מגיעים הרשעים? כי הוא רצה לרמז להורים שיש להם כסף, שאם אתם רוצים שלא יחטפו לכם את הילד, הכיס שלי זה הכתובת. ככל שהכיס שלי יהיה נפוח עם מצלצלים, עם כסף וזהב, הסיכויים שלכם גדולים יותר שהילדים יישארו בבית. אבל כל אלה שלא היה להם כסף היו נחטפים באכזריות רבה. אוי, והילדים היו נשארים שם 25 שנה. רובם שכחו שהם יהודים בכלל, וגם בגלל הזמן הארוך וגם בגלל הצרות שהם עברו שם, ובעיקר בגלל שהרוסים עשו שהם ישכחו שהם יהודים, ורחמנא ליצלן הם הצליחו. הרבה כסף רצה סטפצ'קי, הרבה מאוד, שקים וערימות של כסף, וגם מזה הוא לא היה מספיק מרוצה, ולכן העיירה הייתה כל כך עצובה. וסטפצ'קי היה מסתובב כל יום ליד המאפייה של אבא ואמא של זנבלה, מציץ להם שם מהחלון. הוא חשב שיש להם הרבה כסף, הוא רצה לרמז להם שיכינו לו כסף אם הם רוצים שזנבלה לא יחטף. ואמא של זנבלה רואה כל יום מהחלון של המאפייה הקטנה את סטפצ'קי מסתובב ליד הבית שלה, והיא יודעת מה הוא מרמז, אבל היא גם יודעת שאם היא תמכור את כל מה שיש לה, הם יגיעו לבקושי מרבע מהסכום שסטפצ'קי הרשע הזה רוצה בשוחד. אוי, והיא הייתה עומדת כל יום בחלון, עומדת בחלום מבקשת כמו בערב שבס בהדלקת נרות, כל יום כמו הדלקת נרות, שהבן שלי יגדל לתורה ואזכה לירויס בונים ובני בנים, ואזכה לירויס בונים ובני בנים. אוי סגים מתוירו ומיצוס בהמס הגיע היום הנורא, גזירה נורא, הגרוע מכל רע, וכולם שמעו את הבשורה. הנה הצרה בעיירה, מחפשים ילדים בכל צורה. אוי מה נורא. סטפצ'קי הגיע עם קבוצת חיילים ועם רשימות מסודרות, עובר מבית לבית. הוא יודע בכל בית בדיוק כמה ילדים צריך לקחת ואת מי לקחת. באכזריות רבה רודפים את הילדים, וההורים בוכים, האחים בוכים, האחיות בוכות. איזה יום קשה ונורא, איזו צרה צרורה.
וגם זן ולנחטף. אוי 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 אוי, גם זן ולנחטף. גם את זן ולשלנו הכניסו לכרכרה שחורה רתומה לסוס אביר יחד עם עוד כמה ילדים, ויצאו לדרך, דרך ארוכה מאוד מאוד. הכרכרה השחורה עם הסוס מקדימה רץ ורץ, הכרכרה תומה, אי אפשר לראות החוצה, חושך ואפלה. יומיים הם נסעו כך עד שהגיעו למחנה צבאי ענק. אוי, זה המקום הנוראי שלשם מגיעים כל הילדים היהודים יחד עם הילדים של הגויים של רוסיה, ושם הולכים ללמד אותם לעבוד לצער הרשע המרושע ולצבא הנוראי מגיל קטן עד שהם יהיו בני 30 ואפילו 35. במקום הזה ילדים שוכחים חס ושלום שהם יהודים, והצער, כך הוא חשב, יוכל לאבד כך את העתיד של כלל ישראל. אבל בואי שוב המים, עם ישראל חי, אוי מתחת השמיים, עם ישראל חי. אוי אמא בוירה, אמא תוירה, בלי שום מוירה, עם ישראל חי לעולם. ובמחנה, שם בין עצי יער תמירים וגבוהים, עם חורשות חרוכות מאש, עברו הילדים אימונים מפרכים שיכולים לשבור אנשים, אפילו מבוגרים. קל וחומר צדיקים. מה עברו הילדים? אני אספר לכם מה עברו. היו מעירים אותם כל יום בבוקר מוקדם, לפני עלות השחר, מהמיטות עץ עקרות שהם ישנו עליהם באוהלים חשופים לקור ולחום, כמו הרבוצ'ים ימח שלמם וזכרם בעזה. ברגע אחד היו מוציאים אותם מהמיטות, מהר מהר, תוך כמה שניות צריכים לעמוד במסדר אחד ליד השני ולהחזיק נשק גדול וכבד. הם לימדו את הקטנטנים שידעו איך מחזיקים רובה, שידעו, כן, ילד בן 8 כבר החזיק אקדח ביד, לכן היו מביאים אותם למטווחים, למקום ששם מלמדים איך לכוון את הרובה במטרה בדיוק. והם ידעו שככל שהילד יותר צעיר הוא לומד יותר טוב. הם לא למדו רק לירות ולהילחם, הם למדו גם לברוח ולהימלט מהאויב. דברים מאוד קשים היו עושים להם. חישוקים גדולים ענקיים מברזל, הדליקו אותם עם נפט באש תופת, ומצווים לילדים לקפוץ דרך החישוקים האלה. בוערים, מי ששרד את הקפיצה בלי יותר מדי קביעות היה ממשיך באימונים. אחר כך היו צריכים לזחול תוך כדי ריצה על האדמה, בבוץ, בכפור, בקרח. הרבה מאוד אימונים קשים, קשים מאוד. ואחרי יום שלם של אימונים היו חוזרים בלילה למיטה. בקושי מיטה. משהו להניח את הראש. עד למחרת. אוי, אבל אנחנו יודעים. אנחנו יודעים. אוי, שגם כי ילך בגן צמוס לא יראה. אוי, גם כי ילך בגן צמוס נחזור
נחזור רגע לעיירה. אבא ואמא של זלמבלה יושבים בוכים, אוי מה יהיה? זלמבלה יגדל כמו גוי, מה עושים? אין לנו כסף לשחרר אותו. בכה אבא של זלמבלה. אבל הם הגישו שהם לא יכולים להמשיך ככה. שהבן שלהם, במקום שיגדל צדיק, ישכח שיהודי. עברו יומיים שלושה, ואבא של זלמבלה שכולם הכירו אותו, אמר לעצמו, יש לי רעיון, שהבן שלי לא ישכח שהוא יהודי. הוא אומר לסטיבצ'קי, תגיד לי, אתה נוסע שם כל הזמן, נכון? כן. אני רוצה להעביר לבן שלי את הגמורה בווקאמה. הוא התחיל ללמוד בווקאמה. תעשה לי טובה. כמה כסף יעלה להעביר את הגמורה הזאת לתוך המחנה? סטיבצ'קי אומר לו, 500 דינרי זהב. תביא 500 דינרים והגמרא אצל הבן שלך. אני יכול מה שאני רוצה לעשות. כמה? 500. אבא של זלמבלה כמעט התעלף. הוא עשה חשבון שבשביל זה הוא צריך למכור את המאפייה הקטנה שלו, יחד עם הבית והרהיטים והכלי כסף והתקליטים. אבל הוא לא היסס. הוא אומר לסטיבצ'קי, סגור, תבוא אליי עוד 3 ימים ותקבל את הכסף, כי אני כאן בעולם בשביל דבר אחד, אוי לעשוי רצוב ובוי לכו לעשוי רצוב עברו 3 ימים, סטיבצ'קי מגיע לבית של אבא של זלמבלה. הוא נכנס גם בלי לדפוק בדלת, כאילו זה הבית שלו. כל העולם שייך לו. על השולחן עומד ערימות מסודרות של שטרות. בלי לשאול, בלי בוקר טוב. סטיבצ'קי מתחיל לספור את הכסף. סופר את הכסף. ושם בכיס השני. מדליק סיגריה, ואומר לאבא של זלמבלה, מצוין, יש פה 500 דינרים. והוא פונה ללכת מהבית. ואבא של זלמבלה צועק לו, רגע! מה? אתה צריך לקחת את הגמרא, לבן שלי, לא? שכחתי. איך שכחתי? את הכסף לקחת, לא שכח, כן? איפה הגמרא? הוא לוקח את הגמרא. אבא של זלמבלה לוקח את הגמרא, שם אותה על השולחן ואומר לו, זאת הגמרא, תיקח אותה לבן שלי. ואני סומך עליך שאתה לא עובד עליי, כן? אתה מעביר לו את זה. סטיבצ'קי מסתכל על הגמרא, פותח אותה בדף למ"ג. ככה יצא. מניח את הדף על הגמרא ותולש את הדף. דף למ"ג נתלש ואומר לו, את זה אני יכול להביא לבן שלך, לא יותר. מה? 500 דינרים בשביל זה? כן. אתה רוצה או אתה לא רוצה? טוב. אבא של זלמבלה היה המום. טוב, דף גמרא, העיקר שיהיה לו תורה. אוי ואבא של זלמבלה מכר את כל הבית שלו בשביל דף גמרא אחד, העיקר שהבן שלו ילמד תורה. דף אחד. אוי וזכייני לי אוי זבוד
אוי וזכאי מבקש לזכות לראות את ילד שלו גודל בתורה. וסטיבצ'קי, למרות שהוא היה מומה, כנראה שנקודה קטנה של יהדות הייתה בו, והוא החליט לקיים לאבא של זרבל את ההבטחה. הוא נסע למחנה, אבל גם הוא פחד מאוד שיבדקו אותו בפתח של המחנה. הוא ידע שאם הוא יבריח משהו אחד פנימה, הוא כבר לא יהיה מקורב יותר, הם אפילו יהרגו אותו בלי רחמים. אז הוא הלך והחביא את זה מחוץ למחנה באיזה מקום. ואז הוא נכנס למחנה וצועק בקול, זנבלה, איפה אתה? זה אתה? בוא הנה, אני רוצה להגיד לך סוד קטן. לא רחוק מכאן אבא שלך שלח לך דף אחד גמרא. זה נמצא ביער הסמוך, יש שם כמה שבילים. תלך בשביל הרחב, תלך שם 30 צעדים ימינה, ושם יש עץ שבור בלי ענפים. תמשיך ישר עד שתראה גבעה עם גל אבנים. תלך שמאלה 15 פסיעות, שם מתחת לאבנים זה נמצא. זרבל שומע, הוא כל כך שמח, כמעט רקד במחנה. אבא שלח לי דף גמרא. הוא שכח לרגע את כל הצרות שהוא עובר. אבל גם סטיבצ'קי לא ידע להגיד לו איך הוא בדיוק יצא מהמחנה. יש אומרים, לא הייתה לו ברירה, הוא היה צריך לתכנן בריחה מהמחנה כדי לקחת את דף הגמרא. הוא התחיל לבדוק אם יש פרצה באיזשהו מקום. לא, שום פרצה. המקום היחידי שאפשר לצאת זה רק בשער, אבל יש שם שומרים, והוא עוקב אחריהם, ומה הוא מגלה? שב2:30 בלילה עד השעה 3 במשך חצי שעה יש רק שומר אחד. הוא אמר לעצמו, בחצי שעה הזאת אני אנסה לברוח. זנבלה לא נרדם בלילה, הוא הולך לעשות את זה. הוא קיווה לברוח מהשומר בלי שישים לב. הגיע שעה 2:30, הוא מתקרב לשער הראשי, והוא שומע את הקול הכי נעים בעולם. השומר ישן חזק. איזה כיף, הוא ישן. זרבל רצה להגיד לו שכוייח על שהוא ישן, אבל הוא לא רצה להעיר אותו. זרבל יוצא בשקט מהמחנה, ובחושך ניסה להגיע ליער המדובר. הוא ידע שהוא חייב לחזור אותו חצי שעה עד שיגיע השומר השני. אוי, איפה השבילים? איפה הדרך? שמעתי, יש פה דובים אריות ושודדים גם נחשים. אבל הוא מחליט, אבא שלך היא דף גמרא, אני רוצה ללמוד אותה. הנה העץ השבור, הוא רץ ימינה, הנה הגל הגדול של האבנים, הנה האבנים. הוא מתחיל להוריד אבנים, אבן ועוד אבן, מוריד עוד אבן ועוד אבן, ואז הוא מגלה בור גדול. הוא קופץ פנימה, הוא רואה שקית קטנה, הוא רואה שמה בובוקה מלמד ג'. איך הוא התחיל לבכות מהתרגשות. הוא הכניס את הדף לכיס והוא זכר, אני חייב להספיק להגיע חזרה לפני שהשומר השני מגיע. הוא רץ, והכל הנעים הזה המשיך. קפץ, אבל כשהוא נכנס השומר התעורר, אבל עד שהוא שם לב, זנבלה כבר היה בתוך המיטה. הוא כל כך התרגש שאבא ואמא זוכרים אותו. הוא בירך אותם מכל הלב. אוי, רחמו,
אוי אוי ואוי יסוף ממוירי יסוף ממוירי ויסי ממוירוסי יסי ממוירוסי. הוא מרוגש, הוא רוצה ללמוד, אבל הכל חשוך. הוא יודע שרק מחר בבוקר, אחרי יום שלם של אימונים, בסוף היום, אם יישאר קצת אור, הוא יוכל ללמוד. הוא קם בבוקר, עוד יום אימונים קשה במיוחד. הראש שלו במקום אחר. הוא מחזיק את הרובה, אבל הוא רואה את רש"י מול העיניים. במשך כל האימונים הוא ציפה כבר לסיום כדי ללמוד. הוא קפץ אל תוך החישוק, הוא חשב על התוירה. ואז הגיע הערב, כולם מותשים, כולם עייפים. איזה אנבלה? תוירו, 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 הקדושו. תוירו, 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 הקדושו. אוי אביי ורוב, אביי ורוב, אביי ורוב, קדיש. וזה הדף שליווה את זנבלה כל השנים בצבא. ואבא של זנבלה, הוא מכר את כל הרכוש שלו בשביל דף גמרא. הכל נשאר בלי כלום. רק דבר אחד הוא לא מכר, את הגמורי בובו קמה שהוא רצה לשלוח לזנבלה. אבא של זנבלה אסף כמה זלות, הלך אסף קצת כסף כדי לקנות סוס ועגלה פשוטים כדי לחזר על הבתים לסוף כסף. הוא הרי מכר את המאפייה, לא נשאר לו מה לעשות שם. ולכן הוא עבר מעיירה לעיירה, וכל לילה ישן במקום אחר, והוא ציפה שיהודים טובים ייתנו לו אוכל. הוא היה דופק על הדלתות, מבית לבית, מבקש משהו להחיות הנפש. אבל גם כשהוא ישב בעגלה, הוא לא הפסיק לבקש מהשם. השם, אני רוצה לראות את זנבלה שלי. אני רוצה לראות אותו גדל בתורה. אוי השם, שמעון תפילוסי, אוי ושבוסי אליכו סוף, אל תעשה ממני, אוי ביום צערי. עברו עשרות שנים, אבא של זנבלה כבר זקן, בלי שיניים, גב מכופף, והוא מסתובב עם מקל סבא מעיירה לעיירה. ואז הוא מגיע לאיזו עיירה. איי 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 איי, היום תהיה לי ארוחת ערב, חושב לעצמו אבא של זנבלה. מתברר שלעיירה שהוא הגיע יש יום שמחה, מכתירים היום רב חדש. הוא רואה מודעות ענקיות, ברוכים הבאים בשם השם, זה היום עושה השם נוגילו וניס וחובוי, טקס הכתרת רבינו החודש שליטה. מה עושה אבא של זנבלה? איפה סעודת מצווה? בבית כנסת הגדול של העיירה. והוא הולך לשם בצעדים נמרצים לבית הכנסת. כבר הרבה זמן שהוא לא אכל אוכל נורמלי. הוא מתיישב שם בבית כנסת עם הזקן הלבן המדובלל והשקיות שהוא סחב לכל מקום כמו כל הקבצנים. ממתין לאוכל. הוא יושב לו בבית כנסת ורואה איך שהגבאים עובדים,
איך סוחבים שולחנות, איך פורסים מפות, איך מסדרים ספסלים, איך מכינים את המקום לאירוע הגדול. הבמה מפוארת עומדת במזרח של בית הכנסת, וכולם מגיעים בבגדי שבת. ילדים קטנים מחזיקים דגלונים כאלה שכתוב עליהם שישו ושמחו בשמחת הערב, וההורים צועדים בשמחה לבית הכנסת, וכולם גם מתיישבים מול הבמה הגדולה שנבנתה לכבוד היום הגדול של הכתרת הרב החדש. ריח התבשילים כבר יצאו מהמטבח ונכנסו לאף של אבא של זמבלה המסכן, שהיה כל כך רעב. ישב שבפינה בסוף, חצי נרדם, ואז הוא שומע את כולם שרים: היומים על ימי מלך תוסיף שנוי סוף מוי גוי ודוי. היומים על ימי מלך תוסיף שנוי סוף מוי גוי ודוי. הוא רואה פתאום איך נכנס יהודי מכובד לבית הכנסת, והגבאי לידו, והגבאי צועק בקול גדול: שקט בקהל, אנחנו עכשיו מזמינים את הרב החדש לומר דרשה ראשונה כאן בבית הכנסת. הרב עולה על הבמה לפני כולם ומתחיל לבכות. הוא רוצה להתחיל לדבר, אבל הוא לא מסוגל, ואף אחד לא מבין למה הרב בוכה. הרב מבין שכולם בהלם מהבכיות שלו. הוא קצת פותח את החליפה ומוציא מהכיס דף גמרא אחד ומתחיל לבכות. יהודים יקרים, תושבי העיירה נפלאים, דעו לכם שהייתי קנטוניסט 25 שנה. נכנסתי לשם עם הרבה חברים מהכיתה, מהחיידר. אוי, והם עברו דברים נוראים. אף אחד לא יצא יהודי בדרך הנאמנה. אבל אבא שלי זיכרונו לברכה מסר את הנפש שלו כדי להבריח אליי דף גמרא אחד, ובזכות הדף הגמרא הזה קיבלתי אהבה סתירה. ממשיך הרב מספר: רק אחרי שיצאתי מהמחנה חזרתי לעיירה, גיליתי שאבא שלי מכר את כל הכסף, את המאפייה ואת התכשיטים של אמא שלי ואת הבגדים, הכל. והרב בוכה: אוי כמה זה כואב, אוי כמה כואב לי שאבא שלי זיכרונו לברכה לא זוכה לראות איתי היום, לראות את הנחת שאני הבן שלו. בזכותו זכיתי, נהייתי רב. בום! שומעים חבטה אדירה בקצה בית הכנסת, מישהו התעלף. כולם מסתכלים, לא הבינו מי זה. עצור לי, לבוא מהר. כולם קפצו על השולחנות, מגיעים להציל אותו, מנסים להעיר אותו. אחד צועק: תרים את הרגליים, תרים עין. הרב מפסיק את הדרשה ושואל: מה קרה? אמרו לו: יש פה איזה קבצן אחד, יושב כאן בפינה, חלשלוש כזה, בקושי זז, ואומר כזה: מה עם זנבלה? מה הוא אומר? הוא אומר כזה: זנבלה כל הזמן. חכו שנייה. הרב יורד מהבמה, מתקרב: אבא! זה אתה? מיד כולם הבינו מי מדובר. אלו את אבא של גידל, את אבא של זנבלה בכבוד. אבל הוא אומר: תלו גם את השקיות שלו, תלו את הכל.
אוי, ואבא של זמבלה אומר ליהודים שם, בצורה כזו חלשלושה, אומר להם, דעו לכם, הכל מכרתי חוץ מהגמורת דף בו וכמה שחסר בה דף אחד. איזה דף? דף למד ג'. והנה עכשיו הגמורה חוזרת להיות שלמה, ואתה זוכה להיות תלמיד חכם. ההתמדה של הילד בזמנים הכי קשים, ללמוד, לשנן, למרות שהיה לו רק דף אחד, יחד עם המסירות נפש של אבא ואמא, הוא זכה להיות גדול הדור. אוי לשמוע ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות ולקיים אזכור דבריו. אוי שמו תורסך ויבוא כולם יחד. אוי ויואל עינינו בסויר עוסק ובבכור. אוי ודבר ליבנו במצווי ספו. אוי ויחד לעובד הדליקו את האורות, נראה את הצדיקים שהיום זכיתם. נכון כמו האבא ההוא שהגמורה הייתה אצלו והדף היה אצל הילד, זה התאחד. גם אתם, כל אחד קיבל סך הכל דף אחד, וביחד נהייתם שישו סדרי משנו אחד גדול. אשריכם שזכיתם.